אני דיברתי בטלפון. אוקיי. טוב, אז אנחנו התחלנו להקליט, והיום הוא יום חמישי, 8 לדצמבר 2022. Heint haben wir unser Treffung in der Rahmen von Lernen Jiddisch und Jiddisch Literatur online, Nummer 222, oi, ich hab nicht kein Toes. Und wir prüfen, was Gicher endigen Lehnen Seides und Einiglach von Chaim Grade. Wir befinden sich schon in die letzte Seitlach von der Erzählung und wir werden weiter lernen, will ich euch vorlegen ein Projekt, was wir werden öfter tun zusammen, wie eine Gruppe von Zoom. Wie ich habe euch erzählt, mit ein paar Treffungen zurück, kläre ich sehr ernst, wie ein Resultat von unserer Arbeit in unserer Zoom-Gruppe Lernen die Chaim Grade Seides und Einiglach, ich kläre sehr ernst, öfter herausgeben ein Buch mit dem originalen jiddischen Mocker Seides und Einiglach, mit der hebräischen Übersetzung von der Erzählung auf Hebräisch und öfter euch mit der englischen Übersetzung von Seides und Einiglach und mit der Reinführung, was ich habe angeschrieben, wegen der Erzählung, habe angeschrieben, dem Reinführung mit der Woche, mit der halbe zurück. Es kann sein, dass ich vielleicht schicken in Gichen dem Reinführung und ich will beten, ihr sollt sagen, was meint ihr? Achutz dem Reinführung, was hat darum 8 Seiten, ist euch da ein Preface, wo ich erzähle, also der Buch von Seides und Einiglach mit Übersetzungen ist geboren geworden in der Rahmen von unserer Lerngruppe auf Zoom. Und ich sage ein Dank jeden einen von euch zulieb unsere Gesprächen wegen dem Text und eure Fragen und eure Heores und die Hilfe, was ihr hat mir geholfen zu übersetzen und verstehen. Trotzdem, in dem Buch will ich euch abdrucken am Mafteach, ein Index von Namen, alle Namen, was während der Mond in dem Buch, und von Temes. Wie ihr wisst, habe ich eine Schwachkeit. Wenn ich gebe euch ein Buch, will ich soll haben einen Index am Mafteach von Namen und von Temes, weil das kann helfen dem Lerner, gefinnen sehr gich, die der Monte nehmen, in welcher Seite sie figurieren, und die Temes, Leute, die Seitlach, wo sie kommen rein im Buch, und das kann helfen dem Lerner, sich orientieren in einem Buch.
wegen dem Indien von dem Index kläre ich, als oi wir wird Maskim sein, wenn wir endigen Seides und Eniklach, wenn ich אפשר vorlegen, wir sollen alle zusammen במשך הטרפung oder zwei zugreifen dem Index. Für was meine ich, als das kann sein wichtig euch für euch, weil laut meiner Meinung zugreifen an Index am Mafter von Nehmen und Temes hilft die, was greiten ihm zu verstehen besser den Text. Wir werden wegen dem reden, ihr wird erklärt dann, wir werden proben, אפשר, oder wir wird fühlen, als das interessiert euch, werden wir das dann zusammen. Und wenn nicht, ist nicht. Okay? Wie ich habe euch schon erzählt, ich habe geendigt mit der Woche zurück, übersetzen auf Hebräisch mit Galia Shauli, dem jüdischen Text von Seides und Eniklach. Aber das ist gewesen eine Übersetzung, was auf Hebräisch wollte ihr gesagt, Tirgum min ha-Sharvul. Das heißt, wir haben gelernt, auf Jiddisch übersetzt gleich auf Hebräisch, aber man darf das redagieren. Und der Redaktor von dem wird sein Shlomo Zucker, was ich habe schon erzählt, als ist einer von den besten Übersetzer von jüdischer Literatur auf Hebräisch. Und die englische Übersetzung, wie ich verstehe, Jelena hat zugegräht oder gräht zu an englische Übersetzung. Nechama kennt gut Englisch, ob sie wird wollen, wird sie sein Achilek von der Übersetzung. Und es wird gewinn vergraden. Zichroino Livroche, sehr wichtig, als euch in der Welt soll man können überlehnen an englische Übersetzung von der Erzählung Seides und Eniklach. Weil, wie ich habe euch schon gesagt, ich meine, das ist eine von den wichtigsten Erzählungen von Graden, und hat auch Erzählungen, und euch die aktuellste. האם יש למישהו רצון להגיד על מה שאמרתי עד עכשיו? דניאל הגיע? לא. עוד לא. אז נחמה, מה את אומרת? Es wird sein eine Reinführ auf Englisch und Jiddisch oder nur auf Hebräisch? נחמה, ihr hat ständig wichtige Fragen. Ich habe geklärt mit der halben Mojach. Ich habe noch nicht beschlossen, aber ich habe geklärt, dass ihr seid gerecht. Ob es wird sein, und es wird sein, an Reinführ auf Hebräisch, darf euch sein, an Reinführ auf Jiddisch und auf Englisch. Theoretisch, eure Frage will sagen, als es darf sein. Emes? Ich frage, weil ich werde der Reinführ nicht verstehen, ob es wird sein, geschrieben auf Ivrit. Der Fall, das, was ihr sagt, ist noch ein Argument, כדי mir sollen beschließen, viele schon jetzt, also es darf sein Reinführ auf Englisch von links zu rechts, und also wie der originelle Text ist auf Jiddisch, darf euch sein Reinführ auf Jiddisch und verständlich auf Hebräisch.
Adank, was ihr hat gefragt, und ich mein, als Zoi darf sein. Buch wird haben, min astam, 200 Seiten. Mit alle Übersetzungen, mit alle Reinführungen. Okay. Aber es darf nicht sein auf Englisch und Jiddisch. After die Learners, was wissen, zu lernen Ivrit, das ist die meistens die wichtige Sache. Nicht emes. Alle Jiden in der Welt, was kennen nicht lernen, nicht kein Jiddisch und nicht kein Hebräisch, sie seien die wichtigste und die mehrste. No, I'm thinking about the audience. Who is your audience? My audience is the whole Jewish people, 16 million Jews. Okay? Okay. If we will sell one copy to every one of the 16 million Jews, we'll have $16 million. Okay. That's all. מה זה ביטוי? תרגום משרוול. מה זה תרגום מן השרוול? הביטוי תרגום מן השרוול זה ביטוי שלי. גליה קוראת לי משפט ביידיש, ואני מיד מתרגם לעברית והולכים הלאה. זאת אומרת, אני לא בודק, אני לא עושה עריכה. את העריכה צריך לעשות אחרי שגומרים את כל התרגום. הבנת, ילנה? כן, הבנתי. זה תרגום ראשוני. מאוד שמחה שאתה סיימת. העבודה הזאת כל כך ארוכה. עם גליה סיימתי, וגליה התחילה גם לעבור על זה כדי לערוך עריכה חלקית, אבל שלמה צוקר, שהוא מתרגם מומחה, הוא יעזור לנו לערוך את זה עריכה סופית. הוא כתב לי, שלחתי לו את התרגום שלנו, והוא כתב לי שהוא מוכן לעזור. ואז הוא שאל אותי, שלמה צוקר, אות mir gefragt, sie soll redagieren, wie will, oder will, als soll lehnen, was legt vor, habe ich ihm gesagt, als in Parenthesis soll stellen, was steht bei mir, und mit yellow letters soll sagen, was will ändern. Ich will annehmen, will ich annehmen. Ob nicht, will wir reden mit ihm. Ich habe ihm vorgelegt, Shlomo Zucker, als die endgültige Übersetzung, העריכה הסופית, הספר, בסוף יהיה כתוב שתרגמו יחיאל שיינטוק ושלמה צוקר. אני הבנו שהכל בסדר. כן, שלמה, מה אתה אומר על כל מה שנאמר קודם? על הפרויקט. קודם כל אני המום. למה? לא, בסדר, זה נפל עליי, אני לא יודע. כן, לא, האם אתה המום מכיוון שאתה חושב שאי אפשר לעשות דבר כזה? לא, אפשר, בוודאי אפשר. כמו שאתה יודע, אני הוצאתי בחיי הרבה מאוד ספרים, כי הייתי אחראי על ההוצאה לאור של בנק ישראל. נכון. וגם עשיתי באופן פרטי הרבה ספרים, כך שכל מלאכת עשיית הספר נראה לי כשבילי נהרדה. כן, אבל אתה יודע שזה המון עבודה. אני יודע שזה המון עבודה, ואני יודע אם אפשר לעשות את זה במסגרת קבוצתית כזאת של פעמיים בשבוע. אני לא יודע, צריך לנסות. לא, אני דיברתי רק על המפתח. כל היתר אני עושה עם גליה ושלמה צוקר. דיברתי רק על המפתח. אתה יודע מה, נתחיל ונראה.
נראה קודם כל אם כולם יסכימו, ונראה אם זה הולך, וכולי וכולי. ורה, מה את אומרת? ורה? לדעתי זה פרויקט מעניין מאוד. כן. ויש לי שאלה לגבי מפתח. כן. זה מפתח של שמות או מפתח לפי נושאים גם כן? גם של שמות שמופיעים בספר וגם של נושאים. אבל לא רק שמות של אנשים, גם שמות של רחובות, גם שמות של מוסדות, כל דבר שיש לו שם. בסדר? בסדר, תודה. כן. עכשיו אני רוצה לשאול את כולכם, ich will fragen, wer von euch hat nämlich ein Buch in Hand mit der Index gegangen sein etwas Leuten Index? Nechama. Yeah, Avada. I always look at the index. I look at the bibliography. I think the Reinfear is probably the translation is the most important, but the Reinfear is also the most important. It can help for the reader who begins to read the story to understand what is the whole story about before he finishes the reading of all the 36 pages. But sometimes the Reinfear puts the writing and the writer in context, so you understand. Of course. Sharp, but yeah. זה נכון, כן, זה נכון. אבל הרייפר צריך להיות קצר, כן, לא מחקר נוסף חדש על כל גרד, אלא רק it should be very purposeful to understand the story and not the whole writer. כן. אוקיי. ילנה, תעלי בבקשה את הטקסט. אני עליתי. יש באיזה טקסט, עמוד יש סימן? אנחנו? יש סימן. כן, אבל קודם עמוד. 41. אנחנו לקראת הסוף. אנא תקראי עם הסימן את המשפט. ילנה. אני לא נחמה, אני לא מבינה. ילנה. כמו תמיד. Klasker yeshiva fallen doch niet kein will lernen, ausgeklugene Gleckler, ken ירבו. כן ירבו. Ken ירבו, כן. Was in unser Mokum Kodesh, hören man nie der Kultur von Jungen lernen. Okay, das sagen die Zeides. נחמה, תקראי עוד פעם את המשפט כולו ביידיש, ואז תתחילי לתרגם לאנגלית, וילנה אחר כך לעברית. מה אומרים הזקנים כאשר הם מבקשים משני הבחורים שישארו ללמוד בבית מדרש ישן, וכן, נחמה. Von in Kletzger Yeshiva, ja? כן. Okay. In Kletzger Yeshiva fällen doch nicht kein Wohl Lerner. Ausgeklungene Glecklach, ken Yirbu, bees in unser Makom Kadosh, hört man nicht dem Kol Teure von jungen Lerner. יפה. 2-3 מילים ביידיש ותרגום לאנגלית. Okay, in Kletzger Yeshiva, fällen doch nicht kein Wohl Lerners. There's fällen doch nicht. There's no lack.
there's no what? luck, Luck? לא חסר, Oh, there's no shortage of, right? shortage. Okay, shortage of fine learners or good learners. Good learners, yes. Okay. Oiske klungene gleklach. Who can help? Bells. Yeah. Bell. Which sound? Which make the sound? Yeah, but what is the ois? Klingen is the sound, but what is the prefix ois? Ois geklungen. Completely, or Yes, completely, which means yes, or as loud as can be heard. Yeah. right. So what the elderly people say that in the yeshiva of Kletsk, there is no shortage of good learners, which the whole world knows them, which are famous. But gleklach are bells, right? The sound of bells. Yes. So how, it's very poetic. So how it comes that they are famous? Because if they are good learners, what they learn is like a bell who is sounding and everyone can hear him. In Vilna and outside Vilna, in Kletsk, there were students from the whole Europe and even also from America. Okay. Gleklach are small bells. Right, because big bells, the glocken. Yeah, Gleklach are small. Right, small bells, but also small bells, ois geklungen, which sound at the end or sound very, you can hear them. Because in Kletsk, there were also, if I am not mistaken, students from the whole world, so they will tell others in other places about Kletsk and about the learners in Kletsk. I wouldn't even know how to translate that so poetically, like yes. In English. That's right. It's very difficult. And you know what? You are saying a very important thing. You are saying, in other words, that the language, the Yiddish language, and the language Grade is using is a metaphorical language, and you have to know very well Yiddish to understand the metaphor, ois geklungen gleklach. And how would you translate that at Hebrewish? Famous. Because those who are learning in the Kletska Yeshiva are like bells who sound till the end, and everyone can hear them, not only in Vilna, but in the whole world, because in Kletsk, and maybe we can check it, there were not only students from Eastern Europe. Someone can look Kletska Yeshiva in Google to see if I am right, that there were also students even from America. Nechama, Yelena, Vera, Shlomo. הוא רוצה לתרגם. לא, קלצקי ישיבה. תנסו לרגע לחפש בגוגל. Because in order to translate for Ois geklungen gleklach famous, you have to know also history of the yeshiva in Kletsk. If it is true that there are also students there from the other part of the ocean, so it's like little bells, as Shlomo says,
which you can hear about them also in America. מישהו מחפש? קלצקר ישיבה? אני לא התחלתי. מי יכול לחפש? You can also look yeshiva in Kletsk in English. And we will not enter a whole investigation, but if in the next 3 or 4 minutes you can find, it's good. Otherwise, we go and read more. מישהו מנסה לחפש? אני מנסה, אבל אני לא רואה פה התייחסות למקור של הסטודנטים. לא, אבל אומרים לך אולי כמה סטודנטים היו, מתי הישיבה הזאת הייתה קיימת? הישיבה בקלצק, כן. עקב רדיפות השלטון הקומוניסטי, הוצרכה הישיבה לגלות בשנת 1921 מתחומי רוסיה לתחומי פולין. נכון. וכך עקרה הישיבה בראשות הרב קוטלר לעיר נכון. קלצק הסמוכה לגבול הרוסי. הרב מלצר נשאר עוד כשנתיים בסלוצק עד שעקר גם הוא לקלצק בשנת 1925, ואז עלה הרב מלצר לארץ ישראל, ומאז הוכר הרב קוטלר כראש ישיבת קלצק במשך כמה שנים, כראש ישיבת קלצק. לא כתוב כאן, סגירת לא, הישיבה. בסדר, שלמה, תסמוך עליי, בסדר? מה שקראת מביא אותנו להיסטוריה של ישיבת קלצק. מה שאני יודע, אני אגיד לכם עכשיו. מרדכי שטריגלר למד בישיבת קלצק, והרב קוטלר, לפני המלחמה, נסע לארצות הברית לגייס כספים לישיבת קלצק. ומרדכי שטריגלר, שהיה לו כתב יד ברור ויפה, עבר לגור בחדר של הרב קוטלר, וכתב בשמו מכתבים לגיוס כספים בכל העולם. הקשר בין ישיבת קלצק לעולם זוהי עובדה היסטורית. ואחרי המלחמה, מלחמת העולם השנייה, הרב קוטלר ניצל עם כמה מהתלמידים ועבר לארצות הברית. זה כתוב פה. בסדר, ומרדכי שטריגלר, כשהוא ניצל, הוא הגיע לישיבה של הרב קוטלר בארצות הברית. זאת אומרת, האויזגה קלונגנה גלקלך, זה לא סתם, אומר גרדה. אין ספק שישיבת קלצק היה לה שם וקשרים עם הצד השני של האוקיינוס. אפשר להמשיך. Ken Yirbu, that they, הזקנים אומרים, יש בישיבת קלצק מספיק לומדים, אתם תישארו פה בקלויז ישן ותלמדו פה. תמשיכי, נחמה, או שזה הסוף. No, I'm having trouble with this. Be'es in unser Makom Kadosh hört man nicht dem Kol Torah von a jungen Lerner. תרגום. Be'es in At the time when? At the time when in our holy place. Right. Hert men niet dem Kol Torah, we
one doesn't hear the voice of Torah? Right, Or- of learning Torah. Yes. From a young student or learner. Right. נחמה, סליחה, ילנה, התרגום לעברית. 2-3 מילים. אני לא בטוחה בתרגום שלי. בשביל זה את קוראת ובשביל זה אנחנו לומדים, כן. בשביל זה אני אמרתי שזה שלמה לתרגם. לא, לא, לא. לא אתן לך לברוח, כן. הנה קלסקר יושב. אני חשבתי שאת טובה אליי. כן, ילנה, thank you for your sincerity. בבקשה. הנה קלסקר יושב אפלן דוח נישקין ולרנן. כן. так. לא חסרים תלמידים. רגע. ווילרנר, תלמידים שיודעים ללמוד. מוכשרים, תלמידים יפה. מוכשרים בישיבה קלסקר. יפה, קדימה. Pues klungen gleich. מפורסמים קולות, אני לא יודעת, נשמעים קולות. יש סטודנטים מפורסמים ששומעים עליהם בעולם, כן. כן, כן, שיש גט בעולם. מי? right, שיש הד בעולם, כן. כן. כן ירבו. וכן ירבו. Weisen unser Mokum Kodesh Hermann nicht dem Kultore von jungen lernen. במקום הקדוש שלנו לא נשמע כל תורה מתלמיד צעיר. כן, זאת אומרת, בקלצק יש מספיק, בזמן שאצלנו אין, אז תישארו. שלום. כן, כן, כן. Amol seinen alle Bankfunklosioschen besetzt gewesen mit Altere. לא כתוב בזצט, שלמה. מה כתוב? Besetzt. אוקיי. Besetzt gewesen mit Altere. Ältere. Jüngere und Gor Jungige Lerner. Heint seinen Bloismir geblieben, alte Leid und nicht kein amete Lerner. אמסה. אמס המילה זה לרנר. אמת, אמסה לרנר. אמס לרנר, כן. תרגם, בבקשה. תף בלי דגש צריכה להיות אמס. נכון. Amol seinen alle Bankfunklosioschen יושן. פעם היו כולם, בנק זה להתגעגע, לא? לא. שלמה, אתה צודק שבנקן זה להתגעגע, אבל פה המילה בנק זה פלורל, רבים זה של ספסל. בנק. ספסלים. של מה? ספסלים. ספסלים. Amol seinen alle Bankfunklosioschen besetzt gewesen mit Altere. פעם כל הספסלים בקלויז הישן היו תפוסים על ידי זקנים. לא, תקרא הלאה, אז תבין. רגע, על ידי זקנים, בזצט מיט, אלתרה, לא יינגרה, אלתרה, לא כתוב אלתרה. אלתרה, יינגרה ונגור יונגיקה לרנר. על ידי זקנים, צעירים. לא, אלתרה זה לא זקנים. אלתה זה זקנים. אלתרה, מבוגרים. מהו שם העצם, שלמה? מה שם העצם במה שקראת עכשיו? אלתר. לא. אלתרה זה לא שם עצם. מה שם העצם במה שקראת עכשיו? בנק זה שם עצם. לא, קראת קודם. עכשיו אני מדבר על המשפט שקראת הלאה, החל מאלתרה עד הסוף.
מהו שם העצם? יינגרה אונגור יונגר לרנר. השאלה היא, מהו שם העצם במה שקראת עכשיו? לרנר. נכון. עכשיו, למה שם העצם, אני שואל אותך, נמצא בסוף? כל היתר זה לא שם עצם. הוא רצה להלביש עליהם כמה תארים. בדיוק. ואם אתה מבין את זה, אתה מבין גם לתרגם. איך תתרגם? כיום הספסלים מיושבים על ידי לומדים. נכון. לומדים מבוגרים, צעירים ומאוד צעירים. נכון, אבל אלתרה זה לא מבוגרים, אלא מבוגרים יותר. זה קומפרטיב. זה השוואה. כן. כן? איך עושים בהשוואה, אני אומר לכולכם, בהשוואה ביידיש יש 3 דרגות תמיד. אלט, תסתכלו על היד שלי, אלט, זקן, אלתר, יותר זקן, אלתרר, עוד יותר זקן. כל תואר ביידיש אפשר להגיד אותו ב3 דרגות. מישהו בבקשה יגיד לי תואר ביידיש, שם תואר, אדיקטיב, כלשהו. שיין. שיין, אז זה שיין, תסתכלו על היד שלי, אני עולה בדרגות. שיין, שנר, יותר יפה, שנרר, עוד יותר יפה. נחמה, תגידי איזה אדיקטיב ביידיש? Small, klein. קליין. Klein. תסתכלו על היד שלי, 3 דרגות. קליין, קלנר, יותר קטן, קלנרר. אנחנו אף פעם לא דיברנו על זה, אבל הגיע הזמן לדבר. ועכשיו אני אספר לכם איך פרופסור סדן לימד אותנו את הקומפרטיב. הוא אמר, הויך, גבוה, איך נגיד הדרגה השנייה יותר גבוה? הכר. הסדן היה אומר, סדן היה קטנצ'י, כן? 1.50 מטר. אז הוא אמר ככה, הויך, גבוה, הכר, פסס. זו הבדיחה. במקום להגיד הויך, הכר, הכרר, סדן אמר, הויך, הכר, פסס. לא צוחקים? יש שאלה, כן. למה אלט, אלתר ואלסטרסטה, למה לא ככה? אוקיי, אז זה הולך ככה, שאלה טובה. הקומפרטיב באלט, זה אלט, אלתר, אמרתי אלתרר. מכיוון שמדובר בזקן, יותר זקן, עוד יותר זקן. אבל פה, אל תסתה, אנחנו מדברים על פלורל, על הזקנים. אז זה יהיה אלתה, הקומפרטיב ילך אלתה, אלתרה, אלתסתה. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על גוף, אני, אתה, הוא, אז יש שינויים קטנים. Ich bin alt, נגיד אני, ich bin alt, ich bin älter, ich bin älterer. Du bist alt, du bist älter,
du bist älter. Ihr seid alt. Ihr seid die Älteste. Ihr seid die älteste. אנחנו לא ניכנס עכשיו לכל הקוניוגציות, אני רציתי רק קודם כל להזכיר את הפרינציפ, שיש 3 דרגות של קומפרטיב, כל פעם דרגה יותר גבוהה. כמו שיש בדימיוניטיב, כשאתה אומר קטן, כמו שיש? בדימיוניטיב, הקטנה. דימינוטיב, לא דימיוניטיב, בספרדית אנחנו אומרים דימינוטיב. לא יודע איך אומרים באנגלית. כן. באנגלית אומרים דימיוניטיב. באמת? כן. נחמה? אומרים דימיוניטיב או דימינוטיב? Diminutive. דימיניטיב, שלמה. אוקיי. כן, אז מה אתה אומר? זה אותו דבר, אתה אומר קטן, קטן יותר וקטן מאוד. כן, כן, אמרנו, כן, בכל תואר השם, כן, בכל אדייקטיב, יש אפשרות של 3 דרגות. רק שבטקסטים שאנחנו קראנו עד היום, לא משתמשים הרבה בזה, ולכן כאילו עכשיו זה פעם ראשונה. טוב, אני כבר שכחתי מי קרא. שלמה, מי קרא? אני אתה? קראתי. אז בבקשה. עכשיו אלנה צריכה לקרוא. אתם עושים פינג פונג ביניכם, כן. אני עוד לא קראתי. אז בבקשה, היום ורה יכולה לקרוא ואנחנו נשמח לשמוע. כן. עדיין. בלייבט. מי המקום ששלמה גמר? תגיד שלמה מאיפה? בלייבט. בלייבט. Bleibt unter Schutz von Klois Joschen wird euch bestehen, ihr sollt מצליח sein in der Tore. יופי. אז הבלייבט הזה יש אחריו פסיק? לא, יש אחריו מילה שוורה דירגה וזה שם. בלייבט, זהו. תרגום, ורה, בלייבט, איך תתרגמי? מי יכול לעזור? ישר בבקשה. לא. תישארו. כן, זה ציווי. אז אומרים הזקנים, תישארו זה. כן, בבקשה, אנא, תישארו. תישארו. כן, הז'ה זה כמו ברוסית או בפולנית. בבקשה, אנא. כן, ורה, תמשיכי. ביידיש ותרגום. תישארו איתנו. תקראי כמה מילים ביידיש ותתרגם. Bleibt bei uns der Schutz von Klois Joschen. לא, bleibt bei uns, תישארו אצלנו. תישארו אצלנו ובזכות, כן. ובזכות קלויז ישן. קלויז ישן, כמה מילים ביידיש קודם? אחרי ישן? קלויז ישן, ותייך בשטיין ihr sollt מצליח sein in der Tore. בזכות קלויז ישן ותייך בשטיין ihr sollt מצליח sein. אתם תצליחו יפה. בלימודים כן. תורה, בלימודי תורה. כן.
תמשיכי עוד משפט ביידיש, תקראי. אז men lernt in Klois Joschen ist es מעלה euch zu המיילה, המיילה המיילה. המיילה euch zu שידוך. עד פה. אז מלרנט אין קלויז יושן, תרגום. ולימודי בקלויס ישן. כן, אבל איך נתרגם אז מלרנט? כאשר לא מלמדים, כאשר לומדים או מלמדים בקלויז ישן, זה יעזור. המיילה. כן. זה מה? זה יתרון בשידוכים. בדיוק. עוד קצת, ורה? noch עזה לנגר אויס רגע אויס רדניש כן. אויס רדניש seien die Seides geblieben bleiben die Seides כן הלאה geblieben vermaterte. עד פה. נו חזה אויס ריידניש, איך תתרגמי? אבל... לנגר אויס גרדניש. לנגר אויס ריידניש. נוח חזה לנגר אויס ריידניש. איך תתרגמי את המילה נוח? אבל? לא. אחרי. אחרי הסברים ארוכים כאלה, כן? יפה, אז לפני שממשיכים, אני רוצה לשאול את כולכם, איזו מין צורה זה אויס ריידניש? נחמה, מה את יכולה להגיד? גד היה יכול להגיד, נוח עזה לנגן אויס רייד. כן, אחרי דיבורים ארוכים כאלה. למה גרדה, במקום להגיד אויס רייד, דיבור ארוך, הוא אומר אויס ריידניש. מה זה הצורה הזאת ביידיש? נחמה. I don't know. Is it a noun? Is it a noun? It is a noun, yes. Oisreid is also a noun. What is the difference between a langer oisreid, a very long discourse or talking? What the difference with a langer oisreidenish? אני שואל, ich frage die Frage, כדי שתבינו את ההבדל, את הניואנס הסגנוני. שלמה, מה אתה אומר? אני מנחש, אני לא יודע, אני חושב שזה קרוב יותר לנאום. לא. ורה, מה את חושבת? מה ההבדל בין אויס רייד לאויס ריידניש? שניהם נאון, שניהם שמצם. זה הרבה? לא. לא יחיד הרבה. לא, לא הרבה. אולי זה דבר שנגמר. לא. תראו כמה שיידיש היא עשירה בניואנסים. מה אומרת ילנה? מה ההבדל בין אויס רייד לאויס ריידניש? אני חושבת שזה,
איך עושים פורמה שם עצם. שם עצם או שריד, בלי סוף, בלי סופיקס, אבל כן. או שריד עם סופיקס. נכון, זה אז מה יותר הסופיקס? ליטרטורה, יותר. לא. תראו כמה שאתם מנסים, אם אני צודק, כן, כמה שזה חשוב שאני אנסה להסביר בדיוק. אני מביא עכשיו, ich bring Beispiel mit andere Wörter, mit andere Substantiven. כאשר אני הייתי ילד קטן, הייתה לי אורטיקריה. יודעים מה זה אורטיקריה? זה מחלת עור. זה, כן, זה שמגרד לך כל הגוף. כן? מה אני לא מבינה מה היה? אורטיקריה, שם לועזי מדיציני, כאשר מגרד לך בגוף. הבנתי. כן. אז ביידיש הייתי אומר, es beißt mir, הדביץ מי, כן? שאני צריך להתגרד. כאשר האורטיקריה הייתה חזקה, אמרנו, יחובה בייסניש. ניקח עוד שם עצם אחר. לא בצורה יותר חזקה? אולי. נראה עוד דוגמאות ונראה אם זה פועל. ביידיש כשמישהו, a person who is mumbling, פלפלט. He's mumbling. But we can say also in Yiddish, was ist sein Plaplenisch? Plaplen, זה to mumble, to say nonsense very much. So why do we say Yiddish plaplen, plaplenisch? עוד דוגמה ואז ננסה לסכם. אני לא הבנתי הבדל בין פלמפן ופלמפניש. מה את אומרת, ילנה? אני לא הבנתי הבדל, פלמפן ופלמפניש. פלפלניש. כשאת אומרת שלא ראית, איפה לא ראית? ילנה. אני לא הבנתי הבדל. לא הבנת? הבדל בין שני מילים. פלפלן זה to mumble, לדבר נונסנס. נו כן, נו, פלפלניש, כן? פלפלט נגיד, und ist voll mit פלפלניש. אבל ניקח דוגמה אחרת, יותר ברורה. אני חושב על אפשרות, אנחנו לא מצאנו, כמו שאמרנו קודם, בטקסטים ספרותיים הרבה, ולכן זה גם קשה לתת דוגמאות, אבל יש הרבה. למשל, ביידיש, כאשר הרבה אנשים מתחילים לרוץ לכל מיני כיוונים, יש מניפסטציה,
כן? באה המשטרה ואנשים מתחילים לרוץ כל אחד לכיוון, אנחנו אומרים אגלף. כן? ריצה מלויפט אין verschiedene Richtungen. גלף, ומכן זוגן גלויפניש. עכשיו ננסה לסכם מה הפרפיקס ניש מוסיף לשם העצם. שם עצם עם הפרפיקס, עם הסופיקס ניש, מראה פעולה לא מסודרת, פעולה בעוצמה גדולה וללא קונטרול. עכשיו, איך הגענו לזה? מה יש בטקסט שהביא אותנו? מצוין, זה ילנה? קומפלימנט גדול לזקנים. אוי שרדניש. שהם אומרים הרבה בלי קשר. בלי קונטרול, בכל מיני כיוונים. כן, מחמאה כאן גדולה. העניין של הכיוונים אולי לא כל כך חשוב, כמו שהם מדברים, כן, הרבה, ואולי אפילו בלי שאנחנו ציפינו, לא חיכינו שהזקנים ידברו כל כך הרבה, וישפכו את ליבם. הם כאילו שופכים את ליבם. הם נלחמים על שני הצעירים שלא ילכו לישיבת קלצק, ומנסים לשכנע אותם בהרבה דיבורים, שישארו בקלויז ישן. יישארו וילמדו בינם לבין עצמם, ובו בזמן גם ילמדו אותם. למה זה חשוב? כי בקלצק לא חסרים לומדים טובים, ושכולם מכירים, אבל את החשיבות של קלויז ישן, שני הצעירים יכולים להעלות ולחזק אם הם יישארו. זאת אומרת, הזקנים מביאים כמה וכמה ארגומנטים. א', שהצעירים יכולים לחזק את קלויז ישן. ב', שיש להם מקום בספרייה ללמוד בעצמם. ג', שהם יוכלו ללמד את הזקנים. זאת אומרת, יש פה אויס ריידניש בכל מיני כיוונים, כל מיני ארגומנטים, כדי לשכנע, וזה לא כל כך קרקטריסטיק של הזקנים. מכיוון שהזקנים מיואשים, הם מאוד רוצים שהצעירים יישארו, אבל הם יודעים שזה קשה שישארו, כי בקלצקם זה המקום שלהם, אז פתאום יש a burst of arguments, which we wouldn't expect from these elderly people who are not so good in argumentation. אני לא מבינה מה הקשר בלימוד תורה והצלחת בשידוך. מה הקשר? זה... שלמה, בבקשה תסביר לילנה. אני בטוח שאתה תדע להסביר. ככל שאתה לומד יותר תורה, כך גם הערך שלך לצורך שידוכים גדל. בין שתי מלחמות העולם, בעבר הורים יהודיים רצו שהבת שלהם תקבל בעל שהוא גאון בלימוד. בחברה המסורתית היהודית. מדינה ילנה.
אני מבינה, אני הזכרתי בהרבה אני מציע סיפורים לך, יש המוטיב הזה. אני מציע לך להשיג את הספר העולם של אתמול של סטפן צוויג. שם התופעה הזאת מוסברת באריכות ובצורה נהדרת. אבל סטפן צוויג, סליחה? סטפן צוויג הוא לא בדיוק בין העולם המסורתי היהודי. לא. כן. הוא קובע שם שהשאיפה של היהודי לכסף איננה תאוות בצע כשלעצמה, אלא היא נועדה להשיג שידוך הרבה יותר מעולה בשביל הבת. נהדר, יפה. זוהי דוגמה כמעט אבסולוטית. כן. דוגמה טובה מאוד. Entschuldigt mir, ich verstehe nicht, was ihr redet. שלמה, תסביר ביידיש לנחמה. No, als in die letzte 5 Minuten von das endlichen Wort mit nicht. Okay. Voice reden nicht. נחמה הבנו, לא צריך ילנה hat gefragt, für was steht bei Graden, als der, was lernt Teure, ist ein guter Kandidat für ein Schiduch. עכשיו שלמה, der klärt Nechaman, für was ist das ein guter Kandidat. What I said is that this phenomena is clearly described in Stefan Zweig's book, The World of Yesterday. Stefan Zweig was not a religious man, but still he was involved in the Jewish atmosphere, and he described that the desire of a Jew to money is not to just as a capitalistic way, a capitalistic desire to earn money, but this accumulation of money is aimed to gain a good shidduch for his daughter. הבנת נחמה? Yeah, but das ist verständlich. Nein, ein Moment. נחמה, eigentlich ist verständlich, aber Jelena hat nicht verstanden. Der Pfarr Shlomo erklärt von soziologischen Standpunkt, was ist gewesen in der Gesellschaft von religiösen Jiden, die Wichtigkeit zu haben, ein Mann für der Tochter, was ist ein Gelernter in Teure. בסדר? Okay. בוא נעשה בסיפור שלום עליכם נכס פון קינדר, אתה נעשה. יפה, בהרבה ספרות יידיש, זהו הנושא. אני חושבת שעכשיו זה גם אצל אורתודוקסים אותו דבר. כן, מאוד, ודאי, אבל מכיוון שבעולם היהודי כיום, אני לא יודע, 14 מיליון יהודים בעולם, כמה מ-14 המיליון הם אורתודוקסים? אינני זוכר את הסטטיסטיקה, אבל ודאי יש הרבה יותר יהודים לא אורתודוקסים וחילוניים, ואצלם להיות לומד תורה זה לא asset, זה לא מעלה גדולה. אני יכול עוד להוסיף שאם אנחנו לוקחים את הדוגמה של גולדקנופ, האיש שהוא יהיה שר השיכון, אצלו תאוות הבצע היא נטו. מאיפה אתה יודע, שלמה? אני מסתכל עליו, אני רואה.
זאת אומרת, שלמה אומר שגם בחברה החרדית המצב הוא לא כמו שהיה בעבר, אלא שהרצון שיהיה לך יותר ויותר כסף הוא דבר טבעי אצל בני אדם, וזה לא מדלג על החרדים. אני מוכן להסכים. יפה. חוץ מזה, הוא חסיד. רגע, ילנה, תגידי מה שאת אומרת, שלמה אחר כך. כן, ילנה. סליחה, אני חושבת שמשהו דומה היה בסביבה החילונית, ששם יש ערך יותר גדול במקרה שיש השכלה יותר גבוהה אצל, לא חשוב, גבר או אישה. השכלה יותר גבוהה. רגע, על איזה עיר את מדברת ובאיזה תקופה? בזמן שלי במוסקבה היה ערך גדול שיש השכלה, יש פרופסיה טובה, מקצוע טובה, וזה אומר שבן אדם יכול להרוויח ולהחזיק משפחה באופן טוב. משפחה שילנה, אם אני מבין מה שילנה אומרת, שהיא מכירה ברוסיה, במוסקבה, דבר פרללי שבחברה היהודית, כן? כנראה לאו דווקא בדתית, אלא בחברה היהודית בכלל, כן. הערך של השכלה הוא פרללי ללימוד תורה בחברה החרדית. זה מה שאמרת? בדיוק ככה. אוקיי. זה נכון, אבל זה רק ברוסיה. למה? בארצות הברית, בחברה היהודית ובמדינת ישראל ובעולם, אני לא בטוח שהשכלה, אני לא מדבר על לימוד תורה, אלא השכלה הוא מעלה לשידוך באופן כללי אצל היהודים. העניין של הכסף, לצערי, כנראה חשוב יותר. אבל זוהי שאלה סוציולוגית שצריך לחקור אותה. ממשיכים לקרוא? כן. ורה, צריכה להמשיך. נחמה. ורה לא נגמרה. לא גמרה, סליחה. בבקשה, ורה, איפה את נמצאת? ורה? יויס ריידניש, כן? שם כנראה. או לא, איפה את? טוב, זה קרוב להתחלה של משפט, אז אני אתחיל מההתחלה. בסדר. נוח אז Langer Ausrede seinen Desedes Formatere geblieben Formatere und gestanden entgegen Jungrebbe mit Tachnunim dicke Augen, mit offene Meiler und gehangene Pferd. אוקיי.
אחרי אויסרי דניש, אחרי כל כך הרבה דיבורים, תמשיכי משם 2-3 מילים ביידיש ותראו. אוקיי. Zeides geblieben vermatterte. עד פה. Seien die Seides geblieben vermatterte. תראו. Zeides. מהו הפועל, ורה? מהו הפועל? Seinen גבלים, נכון. זיינן גבלים, נשארו. נשארו עייפים. הזקנים, כן, אחרי דיבורים כאלה גדולים, כן, ארוכים, אז נשארו פרמטרטה. איך נתרגם פרמטרטה? פרמטרטה עייפים? מותשים. נכון, עכשיו אני שואל את כולכם. פרווס זיינן דיסקיינים גבליבן פרמטרטה עייפים אחרי כל הדיבורים שלהם. ומה את אומרת? הם לא היו רגילים לדבר הרבה, ופה זה יצא יופי, נהדר. ספונטני והרבה מהלב. יפה מאוד. הסברת את זה מלא. הלאה. היא קצת קומש. זה קצת קומי? קומש. לדעתי זה לא קומש, זה יותר גרדה. זה קומש, זה מבט חיים גרדה. כן, אבל לא הבנתי, ילנה, זה קצת מה את אומרת? קומיש. קומי, כן? מדוע את חושבת, ילנה, שזה קצת קומי? נו, הרגשה שלי שחיים גרדה מצד שלו רואה הסצנה הזה וקצת חיוך בפנים שלו. כל הכבוד. אני מסכים עם ילנה מאוד, מפני שבמשך כמה פגישות שלנו, in einige Treffungen unsere, habe ich gesagt, ich habe geprüft sagen, als gerade schreibt realistisch, aber mit Humor. Weil gerade allein ist nicht kein alter Seide, gerade allein identifiziert sich nicht im Ganzen mit die Seides, gerade allein betracht die Szene, was beschreibt, mit der kritischen Guck, gerade allein ist der Autor, aber nicht alles, was schreibt, Filter wie seins, nur schreibt realistisch, כדי zu beschreiben die jüdische Gesellschaft in Vilna. Und so wie gerade steht Hecher, wie die Realität, was beschreibt, ist euch kritisch wegen der Realität, was beschreibt. Und wir haben geprüft, weisen, als gerade 4 rein absurdale Elementen in seiner Beschreibung, als gerade 4 rein Kritik in seiner Beschreibung. Ich will sagen, als sein Mechaber wie gerade ist ein komplizierter Eisek, weil von einer Seite wie ein Mechaber
Dafür beschreiben, was sieht. Aber von der zweiten Seite, wie ein Mechaber, was lebt in Wilna und ist Part and Parcel, ist ein Teil von der jüdischen Gesellschaft in Wilna, kann euch sein und ist kritisch. Zu sein, ein guter Mechaber von der Realität, was lebt über, ist eine von den mehr komplizierten Funktionen in der jüdischen Literatur. האם יש מישהו שרוצה להגיד על זה משהו? נחמה, מה את אומרת? As is den besten Kritik, weil kann, weiß und kann kritisieren, was liebt. Liebt, aber kritisiert. Kritikiert. Kritikiert, weil es tut ihm weh. Wir können אפשר sagen, als es tut weh gerade, כואב לו. Das, was sieht. Und es ist interessant, weil es hat gar nichts zu tun mit den Kurben. Wenn ich tracht wegen Wilna, ich tracht die Teuerkeit, was wir haben verloren, unsere, ja, aber es ist vor dem Kurben. Das ist eine ganz gut eine andere Teuerkeit. Ja? Einander treuer. Teuer, ja. נכון. מכן נשזוגן, von das, was ihr sagt, und ihr mit Maski, מכן נשזוגן, as gerade is the writer of the Holocaust only. Gerade is der klassischer, der vierte Klassiker von Judentum im 20. Jahrhundert, vor der Shoah, beeins der Shoah und nach der Shoah. Der Fall ist gerade ein Unikum, wie ein jüdischer Schreiber im 20. Jahrhundert. שלמה, מה אתה אומר על כל זה? אין לי מה לומר. אני רוצה לומר לך שמה שמפריע לי בסיפור הזה, כן. זה שאין התייחסות לאופי של שום בן אדם. תסביר ותנמק. תראה, כשאנחנו קראנו את קרפינוביץ', כן. אני לפחות, ראיתי לנגד עיניי גם את האיש הצ'ולע וגם את מוכרת הדגים. כן. הם צוירו ביד אמן עם הביטויים שלהם, עם ההופעה שלהם. אם הייתי פוגש אותם ברחוב, הייתי מזהה אותם מיד, את שניהם. כן. כאן זה הרבה יותר אמורפי, זה הרבה יותר כמו דברי תוכחה, שאיכשהו הלבישו להם גוון ספרותי. אוקיי. ולי זה קצת מפריע. אוקיי, אני עוד מעט אענה לך בעמוקה, אבל לפני שאני עונה לך, אני רוצה לדעת מה חושבים חברי קבוצת הלימוד שלנו על מה שאתה אומר. Is Shlomo saying that the characters are detached? I didn't understand what you said in Hebrew. Shlomo, say it in English. I will say it again. What interferes me in this story is that all the people that appear here are very amorphic. And I gave an example from Karpinovich story where there is a story about a man
that was sent to the market to collect, the language of the fish seller. And we see exactly the fish seller, the lady who sells the fish, and you can see her dress and her face and his face. And I'm sure that if I would met them in the street, I will recognize them immediately. They are so clear and so well described. But here, there are no people. There are, there is a group, several groups of people without any color, without any thin color that describe it. And this, in my opinion, this interrupts me as a story, because it bothers you. This is you. Sorry? זה מפריע לך, it bothers you. זה לא, מפריע is not the word. What is the word? The word, well, I have a thesis, I have an ID, and on this ID, I have Hilbashti, I put those Elterer and Hirschel and Shloime, and I can't see them. I don't know. It disturbs you. אני מחפש מילה. It disturbs you. It doesn't give you enough literary taste. Yes. Okay, Nechama, I will answer what you are saying, but after the group will speak about. מה את אומרת, נחמה, על זה? We're on page 41, and I mean, now I understand that there's no traditional narrative here, like a story, like a character development. That's what Shlomo is saying. What do you answer, Shlomo? It disturbs you also? What Gadi is writing? No, because I think now with your help and we're reading it together, I understand this story. I mean, when I first heard Zeta Zeneniklach, I told somebody, I'm reading Chaim Grada's Zeta Zeneniklach. It sounds very quaint and nice, but it's totally different than what I had in my mind. Right. Yelena, מה את עונה לשלמה? אני חושבת אחרת. אני חושבת את חושבת אחרת. אחרת, אני חושבת אחרת, כן. אני חושבת סיפור, יש הרבה תכונות. יש טבע, יש סצנות עם הרבה אנשים משתתפים, יש סצנה אינדיבידואלית, הכל ילד שיש בסיפור, יש אופי שלו, הכל אימא ששייכת לילד הזה, יש אופי שלה, יש סצנה בשוק, יש סצנה, הרבה סצנות, כמו תמונות במוזיאון למשל. זה אי אפשר... רגע, ילנה, את אומרת, בניגוד למה ששלמה אומר, הוא אומר שאין חרקטריזציה של דמויות, ואת אומרת יש. יש עיד שהלך לחפש איצק, אני רואה, העיד הזה קטן בחורף, במלאכה שלו, הוא לחפש איצק, הוא מדבר עם אמא שלה, איצק שלו, הרבה יש סצנות שונות, הם נותנים לסיפור
הרבה תכונות, הרבה. כן. זה כמו, אני לא יודעת, תמונה גדולה במוזיאון, בחלק תמונה יש קבוצת זקנים, בחלק אחר יש קבוצת ילדים, בחלק אחר יש אימהות, יש שוק, זה תמונה גדולה. אוקיי, ורה, מה את אומרת על מה ששלמה אומר? לדעתי מטרה של גראדה הייתה אחרת, לא לצייר חרקטרים. בני אדם כאילו פרטי, לתת תמונה של בן אדם. לדעתי הוא רצה לתת אווירה, לצייר אווירה שהייתה באותו זמן בווילנה, בחברה, בסביבתו. אז זה הוא עשה ככה בכללי, הוא נתן תמונה כללית שכאילו נותנת לנו הרגשה איזה אווירה הייתה. זה כמו בציור, יש פורטרט, יש סטייל לייף, יש פייזאז' של טבע. יש אור וצל. אור וצל, לכל דבר יש מטרתו. אז פה המטרה הייתה לא לתת תמונות של בני אדם. כן, שלמה, לפני שאני אומר את דעתי, מה אתה אומר על מה ששמעת מחברי הקבוצה? קודם כל אני מסכים גם עם מה שאמרה ורה וגם עם מה שאמרה אלנה, אבל אני חושב שהצורה שבה הוא מצייר, תראה, ניקח סיפור אחר ביידיש, הסיפור זה לא סיפור אלא שיר שבו מתאר שוצקבר את הכניסה לדפוס של משפחת רם. רום, לא רם, רום. רום. הפלטות של משפחת רום שמהם הם הדפיסו את התלמוד. ואז הם עושים כדורים מהעופרת שהם... כן. זה דבר מאוד חזק שגומר אותך מיד. גם שם אתה לא רואה את הגיבורים בעצמם, ואין תיאורים של הגיבורים, יש רק את התיאור של הסיטואציה, אבל הסיטואציה היא מהממת. אתה נשאר, איך אומרים היום בחבר'ה, הלסת נופלת לך. כן. פה... מה נופלת? פה יש לך סיפור, איך אתה מתאר את זה, על מדרון חלקלק. אתה יודע מה? כבר שמענו את זה, אין פה שום חידוש, ולכן אני רוצה לומר לך במלוא, אני יודע שזה יאכזב אותך, כי אתה ממעריצי גראדה, לא, זה לא יאכזב אותי, אני מרגיש קצת אכזבה מכל הסיפור הזה. לא, שלמה, אתה צריך להבין, אנחנו דנים באופן ענייני, לא מה שאני אוהב או אתה לא אוהב, אנחנו מנסים לנתח מה שאתה אומר, ועוד מעט אני אענה לך, אנחנו מנסים לנתח, אנחנו לא בתפקיד של אוהב לא אוהב. לא, בסדר, אני רק אומר שהעניין הזה של המדרון החלקלק וההבדלים הבין-דוריים ואיך הולך ופוחת הדור, אלה דברים שאתה יודע, נגענו בהם בכל מיני הזדמנויות, ואנחנו רואים אותם לנגד עינינו, ולא רק זה, אנחנו שייכים לתהליך הזה, הוא איתנו כל הזמן, ולכן הסיפור הזה, כמו שאני קורא אותו, הוא כתוב יפה, אבל הוא קצת מאכזב. אוקיי, עכשיו אני אענה את התשובה שלי בקצרה, כי לגבי מה שאתה אומר, צריך להיכנס לדיון הרבה יותר ארוך,
כי ממה שאתה אומר, נובעת שאלה אחרת, איך צריך לנתח ספרות. אני רק אגיד 2-3 דברים על מה שאתה אומר כתשובה למה שאתה אומר, ואני אהיה חריף בהתחלה. אתה אומר שגראדה הוא לא קרפינוביץ', זה מה שאמרת. עכשיו כשאנחנו מנתחים טקסט ספרותי, אנחנו לא מחפשים בטקסט האם הוא כמו סופר אחר. אנחנו צריכים לנסות לראות מה הם הערכים הספרותיים, או מה שאפשר ללמוד מבחינה ספרותית מהטקסט עצמו, ולהשוות את גראדה עם קרפינוביץ' זה כמו להשוות בננות עם, אני יודע מה, כן? עם מלפפונים. זאת אומרת, זה לא לגיטימי. לכן, הטענות שלך לגבי למה גראדה הוא לא קרפינו, או לא עושה מה שקרפינוביץ' עושה, לא יכול לקבל לצורך ניתוח גראדה. את גראדה צריך לנתח לפי הז'אנר שבו הוא כותב. עכשיו, בספרות יידיש יש לנו אין סוף ז'אנרים. הנה, לאחרונה אתה לקחת שיר של סוצקבר, ואתה לאורו מדבר על גראדה. שוב, אתה משווה ז'אנרים שאין ביניהם שום קשר לצורך ניתוח המיוחד שבכל אחד מהם. גם זה אני לא יכול להשתמש כדי לנתח את גראדה. מה אני כן יכול? אני יכול להסתכל מהו הז'אנר של גראדה. הז'אנר של גראדה, אם אני לא טועה, ואני חושב שאני לא טועה, הוא הז'אנר הספרותי שבו כתב מנדלה מוכר ספרים. גם מנדלה מוכר ספרים מתאר קבוצות של אנשים, בלי, לא בכל מקום, אבל אחד המאפיינים של כתיבתו, בלי להיכנס לחרקטריזציה של דמויות, אלא לחרקטריזציה של קבוצות אנשים, או כמו שאמרה ורה, אם אני לא טועה, אווירה שהיא נובעת מתיאור קבוצות בלי חרקטריזציה. לכן, כשאתה מדבר על זה שגראדה לא מביא חרקטרים, אני לא יכול לקבל את זה לצורך ניתוח גראדה, מפני שזה לא הז'אנר שבו גראדה כותב. הוא כותב יותר בז'אנר של מנדלה מוכר ספרים. בז'אנר של מנדלה מוכר ספרים, מה שגראדה עושה, הוא מעלה אווירה, כמו שוורה אומרת. עכשיו, כשאתה אומר שאנחנו ראינו בספרות יידיש מדרון חלקלק, אני שואל באיזה יצירה. אני חושב... לא אמרתי שראינו בספרות יידיש, אמרתי שדיונים על ספרות, על מדרון חלקלק, היו לנו כבר בעבר בכל מיני תחומים. יפה, אז שוב אני אומר, אתה משווה דיונים על התופעה עם יצירה ספרותית. מה שאנחנו מנסים לעשות, זה לא להשוות בננות עם מלפפונים, אלא מנסים לראות מה המיוחד ביצירה הספרותית של גראדה, בסיפור הזה, שמדגים לנו מה זה מדרון חלקלק, שהוא גם תופעה סוציולוגית, גם תופעה היסטורית, אבל איך הוא עושה את זה בספרות. ובספרות, לדעתי, הוא אולי הסיפור הכי אופייני שמדגים לנו את זה. אנחנו לא יכולים כרגע להיכנס לכל הסצנות, כמו שילנה אומרת, ולכל המצבים, אבל לדעתי, המדרון החלקלק חוזר פה עשרות פעמים,
דבר שאנחנו לא מוצאים ביצירות ספרות אחרות. מה שאני טוען ואני מסכם, לעניין המדרון החלקלק, לעניין ה-slippery slope, לעניין זה שאנחנו חלק מזה בזה, בסיפור של גראדה, אנו מוצאים את זה בצורה הכי חריפה, הכי עשירה, כן? בסצנות לעשרות, שאין לנו לדעתי תקדים כזה בספרות יידיש ביצירות אחרות. הרי אנחנו מנסים ללמוד ספרות יידיש, בלשון יידיש. כל הטענה שלי, לא שיש מדרון חלקלק באספקטים היסטוריים וסוציולוגיים אחרים. הדיון שלי זה איך בספרות יידיש הדבר מוצג, ואני טוען שאצל גראדה הוא מוצג הכי בולט, הכי מעניין מבחינה ספרותית. האם לזה אתה מסכים, שלמה? כן, בוודאי שאני מסכים, אבל אני, חלק מזה שאני יושב כאן ומאזין לך ברוב קשב, זה גם ההנאה שאני שואב מהסיפור כשלעצמו. אוקיי. וזה, אז עכשיו, אני לא השוויתי את זה לקרפינוביץ'. אתה סיכמת את זה יפה במילה אחת, בזה שאמרת אין פה תיאורים קרקטריסטיים. המילה הזאת הייתה חסרה לי, ולכן במקום להגיד אותה, אמרתי לך, הנה, שנינו מכירים הלא את הסיפור של קרפינוביץ', אז הראיתי לך למה אני מתכוון. אני לא אמרתי שגראדה הוא שווה ערך לקרפינוביץ' עולה או יורד, אני רק אומר רציתי לומר שהוא אחר מבחינת הסגנון. ואתה סיכמת את זה במילה אחת, קרקטריסטי, זה בסדר, אני לא... חרקטרים, כן. כן, אבל עדיין אני יכול לומר לך, זאת אומרת, אני נהניתי יותר מקרפינוביץ'. זה בסדר גמור. כן, זה בסדר גמור. כל אחד מאיתנו כקוראים של ספרות, כן. יש לנו במבנה של עצמנו, כן? יכולת להתחבר לסופר כזה או לסופר אחר. כן, או למשורר כזה. אני כשקראתי את סוסקבר, את הפואמה הזאת, אתה יודע מה, הייתי המום מזה כמה ימים. מעניין. זה משהו אדיר. וכאן אני קורא על תופעות שאני מכיר מחיי האישיים, כן. ואני לא מתרגש. כן, זאת אומרת, הטענה שלך, עכשיו שדיברנו במשך כ-20 דקות, הטענה שלך, הנקייה מכל ויכוח מצידי, היא שאתה התרגשת מקריאה אצל סופרים אחרים, ופחות התרגשת מגראדה, כי אתה מרגיש שאת זה אתה כבר מכיר, זה לא הימם אותך. נכון. אותי זה הימם הצורה אצל גראדה, איך הוא מציג את זה. אז יש פה טעם ספרותי שונה. אבל, רבותיי, אנחנו כבר ב7:40, אבל טוב שהגענו לאיזשהו סיכום, ואני מודה לכולכם, וניפגש ביום שני הבא, 5:15 כדי לקשקש, ונקליט ביום שני 5:30. תודה רבה על הדיון הפורה והמגוון והמעניין הזה עם כולכם. אני רציתי לומר שכל האנשים בקבוצה שלנו צודקים. בסדר גמור. לא, תחזרי בבקשה. שלמה צודק, יחיאל צודק, ורד צודקת, הכל פה, עמדה שלו צודק. על זה יש ביטוי באיש, אז מרט דר רט מנזיך. כשמדברים בינינו, בסוף מגיעים
לעמק השווה ולהבין אלה את אלה. Und ich habe nicht verstanden, Asach, as ich bin nicht, I'm not in the same, league. No, I am asking, I will ask next time from Shlomo and from myself that we should say all we said here. We'll begin the next lesson speaking in Hebrew, in English, what we said now. Order of Yiddish. I just have one question. What author, not Yiddish, but another author who writes maybe in another language, it could be English, is comparative to Chaim Grada? So that if I understand another writer, I can maybe understand a little bit how Chaim, like, is there another writer, a Russian writer? I am sorry to say, but another writer like Chaim Grade, for me, is very difficult in other languages to pick up. I say only that the wife of Grade, she wanted to compare him with Milton. Oh, I cannot say if that's true or not, but this is the comparison I heard from her. I think that you cannot compare Grade with anyone in other languages because of the Yiddish language, because of Vilna, because of being Grade a Ben Torah, because of many things which are connected with the Jewish people. He is a unicum, and when I taught Grade in California in a Goyish university, yes, I taught him as a writer who is writing about the Jewish Academy of Law, כמורה לתלמוד, כמורה לישיבות, and there is no such parallel in any other culture. Because and the students in California were very pleased to make acquaintance with another culture like the culture Chaim Grade was writing about. But I think one has to know about Vilna to follow what he's writing, because if I read this story and I know nothing about Vilna, Kletzker Yeshiva, this, that, right? There's no familiarity for me. I think one has to be familiar with a lot of things, right? Not just Yiddish, not just Hebrew. Of course, to learn Yiddish literature is to learn Judaism. No one will say it, but I say it. If you don't know Judaism, don't learn Judaism, you will not understand the Yiddish language and you will not understand Yiddish literature. רבותיי, תודה רבה. Okay. אנחנו ביום שני, we will say to Nechama what we say today. We'll say it in English. And I want to know what the niche means at the end of a noun, because I didn't understand that. But we'll talk about it on Monday, okay? Okay. But ask us. So remember us, remind us to say that. Bye-bye. Okay, bye-bye. Good Shabbos. Good Shabbos. Okay, bye-bye. Thank you. Okay, bye-bye.